שלום. הנושא שאנחנו רוצים לעסוק בו הוא הנושא של מי יעלה בהר השם. מי יעלה בהר השם, אמנם זה מופיע כמובן בתהילים בפרק כ"ד. אנחנו נקרא את המזמור, אבל אנחנו לא נעסוק במזמור. נעסוק בשאלה של מי יעלה בהר השם. זה הנושא. ברשותכם את המזמור לדוד, מזמור לאדוני הארץ ומלואה, תבל ויושבבה, כי הוא על ימים יסדה ועל נהרות יכוננה. מי יעלה בהר אדוני ומי יקום במקום קודשו? נקי כפיים ובר לבב, שלא נשא לשווא נפשי ולא נשבר למרמה. שא ברכה מאת אדוני וצדקה מאלוהי ישעו. זה דור דורשיו, מבקשי פניך יעקב סלע. שאו שיר מראשיכם, והן נשאו פתחי עולה, ויבוא מלך הכבוד. מי זה מלך הכבוד? אדוני עזוז וגיבור, אדוני גיבור מלחמה. שאו שערים ראשיכם, וסו פתחי עולה, ויבוא מלך הכבוד. מי הוא זה מלך הכבוד? אדוני צבאות הוא מלך הכבוד סלע. מזמור נפלא. מי שניתח אותו, אני חושב, בצורה מאוד יפה, זה דוקטור יחיאל בן נון, אביו של הרב יואל. והוא כתב על זה דברים יפהפיים. למשל, אחד הרעיונות המאוד יפים שהוא כתב, שיש פה שאלות ותשובות, וזה דבר שנעשה במקהלה. כלומר, יש אלה ששואלים ויש אלה שעונים. כאמור, אנחנו נתמקד בשאלה מי יעלה בהר השם. אחת השאלות המעניינות, באיזה הקשר זה נאמר? אומר הרד"ק, וזה המקור הראשון בדף, זה המזמור חיברו דוד שיאמרו אותו כשיכניסו הארון לבית קודשי הקודשים. וזה היה, והיה זה, אחר שאלה עולה בהר המוריה ונגלה לה במקום וידע כי שם יהיה בית השם. כמו שכתוב בדברי הימים, ואמר לשם הוא ארץ ומלואה, ואף על פי שכל הארץ היא לשם, זה ההר נקרא הר השם ומקום קודשו. כי הוא מקום הקודש באמת, כי הוא מכוון כנגד כיסא הכבוד. זאת אומרת, דוד חיבר אותו לזמן שיעלו את הארון לבית קודשי הקודשים. מה, הוא לא חיבר אותו על הזמן שהוא יודע שהוא לא יבנה את הבית, הוא חיבר אותו כשיעלו את הארון לבית קודשי הקודשים, אחרי שהוא אומר שנגלה לו המקום בהר המוריה, הוא חיבר את המזמור כשיעלו את הארון, את זה יגידו. עכשיו, מה בעצם האמירה הזאת שמי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו? אז התשובה של המזמור, נקי כפיים ובר לבב, אשר לא נשא לשווא נפשי, יש פה קריא וכתיב, ולא נשבע למרמה. זאת התשובה. אומר הרד"ק, תסתכלו בסעיף 2ד, אומר הרד"ק, והנה הזכיר שלושת תכונות האדם בפסוק זה, המעשה, הדיבור והמחשבה, ובשלושתן יהיה האדם שלם, שיהיה נקי במעשיו, ובר בלבבו, ונאמן בדבריו, אשר לא נשא לשווא נפשי. לא נכנס אחר כך לדיון. זאת הנקודה המרכזית שאני רוצה להגיד בשלב הראשון. זאת אומרת, יש פה התייחסות למחשבה, התייחסות לדיבור והתייחסות למעשה, שבשלושתם יהיה האדם שלם. כלומר, מהו התנאי לבוא לבית השם, לעלות לבית השם? שאדם יהיה שלם בשלושת המרכיבים האלה, במחשבה, בדיבור ובמעשה. זאת אומרת, יש פה דרישה באמת מאוד מאוד גבוהה. אי אפשר לבוא סתם לבית השם. אתה צריך לבוא לבית השם כשאתה שלם גם במחשבה, גם בדיבור וגם במעשה. זו באמת דרישה גבוהה מאוד. אבל מתברר שדבר מעין זה, בלשון קצת אחרת, נאמר כבר בתהילים בפרק ט"ו, וכדאי שנעיין בו בפנים. מזמור מפורסם שכולנו מכירים אותו. מזמור לדוד אדוני, מי יגור באהליך? מי ישכון בהר קודשך? הולך תמים ופועל צדק
ודובר אמת בלבבו, לא רגל על לשונו, לא עשה לרעהו רעה, וחרפה לא נשא על קרובו, נבזה בעיניו נמאס, ואת יראה אדוני יכבד, נשבע להרע ולא ימיר. כספו לא נתן בנשך, ושוחד הנקי לא לקח, עושה אלה לא ימות לעולם. אז אמנם הכותרת זה לא מי יעלה בהר השם, אלא מי יגור באהוליך, מי ישכון בהר קודשך, למרות שוודאי לא מדובר על כך שאדם יחליט שהוא גר בבית השם, אלא מי בסופו של דבר יבוא ויסתופף בבית השם, יישב בבית השם. אז הולך תמים ופועל צדק. תשימו לב, רשימת התשובות לשאלה שפותח בה המזמור, היא רשימה שכמעט כולה עוסקת במישור שבין אדם לחברו. כמעט כולה. כן, אפשר להגיד, לא נשבע להרע ולא ימיר, זאת אומרת, זה כבר, אם הוא נשבע, אז... אבל כל המזמור עוסק במצוות מתוקנות או בדברים מתוקנים שנדרשים שאדם יעשה בין אדם לחברו, וכשהוא יעשה אותה, אז הוא יגור בעולו של הקדוש ברוך הוא, אז הוא ישכון בהר קודשו. זאת התשובה בעצם שהמזמור נותן לשאלה הזאת עצמה. עכשיו מתברר, אני רוצה ברשותכם שנעיין רגע בישעיהו בפרק א', בפסוק י'. ישעיה א', פסוק י'. אומר הנביא כך, שמעו דבר אדוני כציני סדום, האזינו תורת אלוהינו עם עמורה, למה לירוב זבחיכם, יאמר אדוני, סברתי עולות, אילים וחלם מריאים, ודם פרים וכבשים ועתודים לא חפצתי. כי תבואו לראות פניי, מי ביקש זאת מידכם, רמוס חצריי. לא תוסיפו הבי מנחת שר, כתורת תועבה היא לי. חודש ושבת כרום יקרא, לא אוכל אבן ועצרה. חודשכם ומועדיכם, שנאה נפשי. היו עלי לתורך, נלאיתי נסו. ובפריסכם כפיכם, אעלים עיניי מכם. גם כי תרבו תפילה, אינני שומע. ידיכם דמים ממלאו, רחצו, היזקו, הסירו רוע מעליכם מנגד עיניי, חידלו הרע, לימדו היטב, דרשו משפט, אשרו חמוץ, שפטו יתום, ריבו אלמנה. בא הנביא, מדבר עכשיו לא על לעלות לבית השם, אלא להביא קורבנות לבית השם. ואומר הנביא, תדעו לכם, קורבנות זה דבר מאוד משמעותי, אבל לא ייתכן שהקורבנות יהיו תחליף לכל מה שכתוב כאן. המעשים שלכם פוגעים, אם אתם עושים כאלה מעשים רעים, זה פוגע ברגע שאתם עולים למקדש. לא ייתכן שתביאו קורבנות במצב של כל מה שמתואר כאן. אומר הנביא, מה שאתם עושים זה תועבה, אל תבואו לפה. זאת זה לא רק לעלות לבית השם. להביא קורבנות זה מותנה בכל הדברים שדיברנו. וזה זה מותנה. יש פה תנאי. זאת אומרת, הקדוש הוא מואס בדקן הזרע, אתם רומסים את החצרות שלי. אתם גורמים לחצרות שלי להיות פגומים, להיות טמאים, להיות לא טובים. אני לא יכול לשאת את הדבר הזה. כידוע, התפיסה הזאת היא תפיסה שמעוגנת בכל הנבואה. בנבואה מספר שמואל, דרך הושע ועמוס והנביאים האחרים, זו תפיסה בסיסית של הקורבנות. הקורבנות הם ראויים מאוד, הם נעלים מאוד, אבל הם לא תחליף לתיקון המידות. תיקון המידות הוא התנאי על מנת שהקורבנות יהיו אכן ראויים ומתקבלים. זאת אומרת, לפעמים מציגים את התפיסה בצורה מעוותת, שכאילו העולם המוסרי זה תחליף לקורבנות. העולם המוסרי הוא תנאי לקורבנות, הוא לא תחליף לקורבנות. וזה מה שאומר הנביא ישעיהו. גם מיכה לדוגמה, זה פסוק שכולנו מכירים, יגיד לך אדם מה טוב ומה השם דורש ממך, כי אם עשות משפט ואהבת חסד ויצנע הלכת עם אלוקיך, כל זה נאמר שהוא לא רוצה את כל הקורבנות האלה אם אין את הדבר הזה. זה התנאי. זאת אומרת,
על מנת לעלות לבית השם, אתה צריך להיות נקי חפיים ובלבב, שלא עושה נפשי, שלם במחשבה, שלם בדיבור, שלם במעשה. מי יגור בעוליך? כל הרשימה של הדברים האלה. אתה רוצה להביא קורבנות? זה בתנאי שאכן גם הדבר הזה נעשה. זה לא במקום. מעניין, הבאתי כאן שתי דוגמאות, זה נושא יותר רחב, שגם בחז"ל יש לנו רמזים להבנה הזאת. תסתכלו בטובכם בסעיף 2 בדף, בגמרא במסכת מועד קטן, מנודה מהו שישלח קורבנותיו. רגע, למה שישלח קורבנותיו? שיבוא להקריב אותם. הוא לא יכול, הוא לא רשאי לעלות לעזרה. מי שמנודה לא עולה לעזרה, הוא צריך לשלוח את קורבנותיו, כי הוא לא רשאי. המידות שלו, מה שהוא עשה, זה שהוא גרם לזה שהוא יהיה מנודה, איננו מאפשר לו להיכנס לעזרה. לכן הוא צריך לשלוח את הקורבן שלו. המשניות בביקורים בפרק א' מתארת מה הם התנאים להביא ביקורים. אלו שאינם מביאים ביקורים, הנוטע לתוך שלו, עברו לתוך של יחיד, של רבים, המבריך מתוך של יחיד ומתוך של רבים לתוך שלו, נוטע לתוך שלו, הבריך לתוך שלו, ודרך היחיד ודרך רבים באמצע, הרי זה אינו מביא. רבי יהודה אומר, כזה מביא. שואלת המשנה, מאיזה טעם אינו מביא? משום שנאמר, ראשית ביקורי אדמתך, עד שיהיו כל הגידולים מאדמתך. ועכשיו המשנה מביאה רשימה של אנשים שהגידולים לא מאדמתם, האריסים, אלו שמקבלים שדות לעבוד אותם ומקבלים בשכר עבודתם חלק מהפירות, החחורות, אלה שחוכרים שדות, נותנים בעליהם דבר קצור, הסיקריקין, הסיקריקון, אלו בריונים שמאיימים על בעל השדה לרוצחו, אז שהוא נותן עליהם משהו מהשדה, והגזלנים, הם לא רשאים להביא ביקורים. מי שגזלן לא רשאי, יש מצוות עשה מדאורייתא להביא ביקורים. מי שגזלן אינו רשאי להביא ביקורים, נקודה. זה לא שייך אליו. המצווה נאמרה למי שבאמת יודע להתייחס בצורה ראויה לאדמה של כל אחד ואחד, ולא הופך את האדמה של שכנו להיות האדמה שלו. יוצא אם כך, שבינתיים מה שהספקנו לראות, שיש פה דרישה מאוד מאוד נוקבת. אי אפשר סתם לעלות להר השם. עלייה להר השם, יש בה תנאים, יש בה דרישות. הקדוש הוא מבקש שמי שעולה להר השם, יהיה במידות כאלה, גם במחשבה, גם בדיבור, גם במעשה, שמאפשרים לו את עצם הגישה לבית השם. בוודאי ובוודאי מי שמתכוון לשכון, לגור, ובוודאי ובוודאי מי שמתכוון להקריב קורבן או להעלות משהו למקדש. כל אלו, התנאי לעצם הגעתם אל המקדש, אלו המידות המתוקנות בכל התחומים הללו. עכשיו נשאלת השאלה בעצם, למה זה כך? מדוע התנאיה הזאת של כל המידות המתוקנות על מנת להגיע למקדש? אז אני רוצה לטעון, ובזה אנחנו רוצים לעסוק כרגע בדקות הקרובות, שהמקדש עצמו הוא צדק. כשאני אומר צדק, אני מתכוון למושג מאוד מאוד כללי, בסדר? של מידות מתוקנות. המקדש הוא צדק. במה הדבר הזה בא לידי ביטוי? אני רוצה להזכיר, לא הבאתי את זה כאן בדף, הרמב"ם מלכות ממרים המפורסם מציין, נכון? שלושה בתי דינים היו בירושלים. אחד של 23 דיינים בפתח הר הבית, ואחד של 23 דיינים בפתח העזרה, ואחד של 71 בלשכת הגזית. אדם היה לו דין, היה הולך לבית הדין שבעירו, אם בעירו לא הייתה תשובה, היה עולה יחד עם נציגי בית הדין לבית הדין שבפתח הר הבית. היה מקבל תשובה, מה טוב ומה נעים. לא קיבל תשובה, עולה יחד עם הנציגים לבית הדין שבפתח העזרה. קיבל תשובה, מה טוב, לא קיבל תשובה, עולה ללשכת הגזית. עד ששם מכריעים את הדינים. כלומר, עצם העובדה הזאת, שכבר בירושלים עצמה, גם בפתח הר הבית, גם בפתח העזרה, ובוודאי ובוודאי בלשכת הגזית, שיש שם מקום שעניינו צדק, שעניינו משפט, זה דבר שדורש הבנה. מה זה מלמד?
זה מלמד שהתורה רואה משמעות עמוקה מאוד בזיקה בין הצדק לבין המקדש עצמו. והדבר המובהק ביותר בדבר הזה, זאת העובדה שחז"ל דורשים גם בפרשת שופטים וגם בפרשת משפטים להצמיד את מקום המשפט אל המזבח. תסתכלו בסעיף 3.1 בירושלמי במכות, ואלה המשפטים, תניא, מניין שהייתה סנהדרין גדולה אצל המזבח שנאמר, ולא תעלה במעלות המזבחים וסמיך לי, ואלה המשפטים. כלומר, הדבר הזה הוא דבר לא טכני. זה לא שלא מצאו מקום אחר למקם את לשכת הגזית. באו ואמרו, לשכת הגזית חייבת להיות צמודה למקום של המזבח. אגב, למה דווקא למקום של המזבח ולא למקום של המקדש של ההיכל? מזבח זה המקום שבו האדם עובד את השם. אדם עובד את השם במקום שצריך להיות שהצדק הוא יופיע בסמוך למקום שבו מתגלה השכינה. לכן שם הוא צריך בעצם למקם את המקום של המשפט. ואכן, וזה כתוב במקור הבא, אומרת הגמרא בסנהדרין בדף מ"א, ותניא, 40 שנה קודם חורבן הבית, גלתה סנהדרי קטנה וישבה לה בחנות. זאת אומרת, הסנהדרין החליטה שהיא לא יושבת כבר יותר. למה? הגמרא דנה בזה. מה פתאום לא לשבת? אני רוצה רק שיהיה ברור. אם הסנהדרין לא יושבת במקומה, הרי היכן דנים דיני נפשות? בכל הארץ, בכל בתי הדין של 23 דיינים, דנים בנפשות. בנהריה ובבית שאן ובחדרה ובאשקלון ובערד, בכל המקומות דנים דיני נפשות. 23 דיינים. אם הסנהדרין לא יושבת במקומה המדויק, סמוך למזבח, בנהריה אי אפשר לדון דיני נפשות. אומרים חז"ל, וזה מה שמופיע בגמרא בסעיף הבא, אל המקום מלמד שהמקום גורם. כלומר, מלמד שעצם ישיבת הסנהדרין באותו נון צדיק, באותו מקום מדויק, זה מה שמאפשר לדון דיני נפשות בכל הארץ. כביכול כל הארץ תלויה בצדק שלה, במשפט שלה, בישיבת הסנהדרין במקומה. אם הסנהדרין לא במקומה, אין אפשרות לדון דיני נפשות בכל הארץ כולה. והסנהדרין כנראה הגיע למסקנה, 40 שנה קודם שחרב הבית, שהמצב הוא כל כך עגום, אין כבר אפשרות לעשות צדק. ובגלל שהגיעו למסקנה הזאת, החליטו, אנחנו עוזבים את מקומנו. מראה אומרת שעברו לחנויות, לפי דרך אחת בתוספות, חנויות זה מקום אחר בהר הבית, ברגע שעזבו את מקומם, אז בבית שאן אי אפשר לדון דיני נפשות. זהו, נגמר. זאת אומרת, מה שאני בא להגיד, התורה קבעה, בוודאי שההלכה קבעה, שההצמדה הזאת של הסנהדרין אל המקדש היא הצמדה של מהות. זה לא משהו טכני. זה לא שמצאו מקום אחד ליד השני. המקום אחד ליד השני בא להגיד שכל השראתם של השופטים שם היא כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. זאת אומרת שדבר השם יוצא מתוך פיהם של השופטים. ואם זה כך, הם חייבים להיות במקום ששם נמצא המקדש. עכשיו, כולנו מכירים היטב, וכולי כדאי שנסתכל, היינו בישעיהו פרק א' קודם, אולי נעבור דף ונהיה בפרק ב', מי שעדיין אוחז שם. הדבר אשר חזה ישעיהו בן אמוץ על יהודה וירושלים, היה באחרית הימים, נכון יהיה הר בית אדוני בראש הערים, ונישא מגבעות, ונעורו אליו כל הגויים, הלכו עמים רבים, אמרו לכו ונעלה אל הר אדוני, אל בית אלוהי יעקב, ויורנו מדרכיו, ונלכה בערכותיו, כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני מירושלים. ושפט בין הגויים, והוכיח לעמים רבים, וחיתתו חרבותם לעתים, וחניתותיהם למזמרות, לא יישא גוי אל גול חרב, ולא ימדו על מלחמה.
זאת אומרת, לעתיד לבוא כל אומות העולם יגיעו לבית השם, ושם יהיה דבר השם. שם הוא ישפוט בין הגויים, שם הוא יוכיח לעמים רבים, שם יחטטו את חרבותם לעתים ויחדיותם למזמרות, ושם יתגלה השלום העולמי. אז זאת אומרת, המקום הזה עתיד להיות מקום המשפט העתידי לכל העולם כולו. כל העולם כולו יגיע לשם. עכשיו, ברשותכם אני עובר לסעיף ג' בדף. סעיף, כן, יש מדרש נפלא שאומר המדבר רבה, אמר יהודה בר סימון, מעולם לא היה לן אדם בירושלים ובידו עוון. כיצד? תמיד של שחר מחפר על עבירות שבלילה, ושל בין הארבעים על עבירות שביום, שנאמר צדק ילין בה. אז זה ממש נחמד, לא? זאת אומרת, ללון בירושלים זה דבר שהוא נפלא ביותר. אם ביום, אז ביום, תלמיד של בני ארבעים, אם בבוקר, תלמיד של שחר, יש כפרה על כל העבירות. העובדה, ברשותכם נעיין בדברים בפרק י' ז' בפסוק ח'. דברים י' ז' פסוק ח'. כי יפלא ממך דבר למשפט בין דם לדם, בין דין לדין, ובין נגע לנגע, דברי ריבות בשעריך, וקמת, ועלית אל המקום שיבחרנו אליך בו, ובאת אל הכהנים הלוויים ואל השופט השיבה ממהם, ודרשת, והגידו לך את דבר המשפט, ועשית על פי הדבר שהגידו לך מן המקום ההוא, שיבחרנו אליך ושמרת לעשות ככל דבר, אשר יורוך, על פי התורה אשר יורוך, ועל המשפט אשר מולך תעשה, לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. זה מאוד מעניין. מי יושב בבית הדין העליון של האומה? הכהנים, הלוויים. מה, הם אלה שעושים את דבר המשפט? מה הקשר? כהנים מקריבים קורבנות, מניפים דברים למרגלות המזבח, מחפרים. לא, הכהנים הלוויים הם נציגים של המשפט בבית הדין העליון של האומה. זאת אומרת, מתברר, והרי ישנה פעמים כידוע, שגם התורה עצמה אומרת, נסתכל לרגע בדברים בפרק כף א', בפסוק ה', וניגשו הכהנים בני לוי כי בם בחר אדוני אלוהיך לשרתו לברך בשם אדוני, ועל פיהם יהיה כל ריב וכל נגע. זאת אומרת, אלה הם שהם עושים את המשפט, הכהנים הלוויים. זאת אומרת, זה חלק מהותי מעבודתם. אלה שנמצאים שם במקדש, אלה שמייצגים את השם בעולם, תפקידם לעשות בארץ משפט. האם נתתם פעם את דעתכם לעובדה שכשאנחנו, נדמה לי, ברוב קהילות ישראל סוגרים את ארון הקודש, אנחנו אומרים, כהניך ילבשו צדק? הכהנים לובשים צדק? כהנים לובשים בגדי כהונה, נדמה לי. מה זה כהניך ילבשו צדק וחסידיך ירננו? תסתכלו, המצודה דוד אומר כאן, בסעיף ו'2, בגדי כהונה נקראים בגדי צדק, כי הם מחפרים ומצדיקים את החוטאים. כלומר, היות והכהנים יש להם תפקיד לחפר, אני מזכיר, המראה אומרת בכמה מקומות, כהנים אוכלים ובעלים מתכפרים. כלומר, מי שיש דבר שהוא בא, אז הכהנים בעצם אכילתם מאפשרים את הכפרה לבעלים שהביאו את הקורבן. אז הכהנים
יש להם לבוש שהוא צדק. הלבוש, אני מזכיר לכם, זה חלק מעבודתם. מי שעובד בלא הלבוש הזה חייב מיטה. זה לא איזה פרט טכני שאפשר עם לבוש, שאפשר בלי לבוש. הכהן חייב להיות לבוש בבגדי כהונה. אבל אומר הפסוק שבגדי הכהונה הם בגדי צדק. כלומר, מה שאני רוצה רק להגיד בעקבות מה שבינתיים ראינו, זה שמתברר שבאמת המקדש עצמו הוא גם צדק. הוא לא רק מקום ההתגלות האלוקית. למה שהמקדש עצמו יהיה צדק? אז זה מה שמופיע בסעיף 4. סעיף 4, הכותרת, מלכות השם צדק. אני מזכיר לכולנו, בליל שבת, כל ליל שבת, ישנם מזמורים שאנחנו אומרים אותם לפני אחד עודי, שהם מזמורי המלכה של הקדוש ברוך הוא. מדי ליל שבת אנחנו ממליכים על עצמנו מחדש את הקדוש ברוך הוא כמלך. מהי המלכות של הקדוש ברוך הוא? אז בתהילים צד זין, זה מה שהבאתי בכותרת, צדק ומשפט מכון כיסאו. מה פירוש מכון כיסאו? זה מה שמכונן את המלכות. מהי המלכות של הקדוש ברוך הוא? צדק ומשפט. זה מה שמאפשר את המלכות שלו. המלכות שלו מבוססת, מתייסדת, מתעצמת בעולם כתוצאה מן העובדה שהוא הקדוש ברוך הוא צדק ומשפט. ולכן צדק ומשפט מכון כיסאו. ניסיתם פעם לדעת את דעתכם? בואו נעיין כדוגמה בשמות בפרק כף א' פסוק ו'. אנחנו מדפדפים לא מעט מתוך הנחה שבשעה הזאת עדיין יש אפשרות קצת לדפדף, נכון? זה נראה סביר. אם הכהן הוא רע, אני יכול ללבוש בגדים? לא שמעתי. הכהן הוא רע. מה זה רע? אדם לא טוב. או, מה זה אדם לא טוב? יש תרבידים האלה, הצדק האלה. טוב, שאלה, שאלה טובה. יש, לא ניכנס לזה כרגע, אבל שמות כף א', פסוק ו'. והגישו אדוניו אל האלוהים, והגישו אל הדלת או אל המזוזה, ורצע אדוניו את אוזנו במרצע, ועבדו לעולם. אז אני רוצה רק להבין, למי מגישים אדוניו? אל? הרי חז"ל אומרים באלוהים כאן זה השופטים. למה ששם אלוקים יהיה שם של שופטים? אם לא, שהקדוש ברוך הוא בעצמו שופט, הוא צדק ומשפט בעצמו. לכן זה מאוד מובן שהמקדש שלו הוא צדק ומשפט. לכן זה מאוד מובן שעל מנת להגיע אל המקדש חייב להיות צדק ומשפט. כי אם לא זה, אז יש פה גישה, זה לא מובן איך ניגשים אל מקום שהוא יש לו מהות מסוימת אם אתה לא שייך למהות הזאת. על מנת שתיגש אל אותו מקום שהוא צדק ומשפט, שהוא מגלה את נוכחותו של מלך מלכי המלכים שהוא בעצמו צדק ומשפט, אתה צריך להיות עם צדק ומשפט. זה בדיוק העניין. יש פה הערה נפלאה של הטור שהבאתי אותה כאן בסעיף 4 ג'. מעולם תמהתי, אומר הטור, על חתימת ברכה זו. מה זה הברכה? השיבה שופטנו. למה נשתנית מכל חתימת ברכות י' ח', כן, 18, לעניין מלכות? הקיימלן, יש לנו כלל בהלכה, ברכה הסמוכה לחברתה, אין במלכות. שוב מצאתי בספר הנקרא מרזור ויטרי, גם משפט שייך לומר מלכות תפי, יותר מאשר בשאר ברכות דכתיב, מלך במשפט יעיד ארץ. זה מאוד מעניין. רק ברכה אחת בכל תפילת 18, בנוסח חתימתה מופיע מלך אוהב
צדקה ומשפט. לא כתוב מלך מברך השנים, לא כתוב מלך רופא חולים, לא כתוב מלך צמח דוד עבדך, כן? לא כתוב. ברכה אחת בכל 18 יש בה את המילה מלך. מדוע? כי יש כביכול סוג של זהות בין המלך לבין המשפט. והראיה הפשוטה שבעשרת ימי תשובה מה אנחנו אומרים? המלך המשפט. כלומר המלך הוא המשפט. אז זה שאנחנו אומרים בדרך כלל כל השנה מלך אוהב צדקה ומשפט, אנחנו מייחסים את התכונה הזאת למלך. אבל בעשרת ימי תשובה אנחנו אומרים יש זהות בין המלך לבין המשפט. יפה. אז בינתיים, מה שאני מתכוון להגיד עד עכשיו, אני אסכם בקצרה מה שניסיתי להראות עד עכשיו מבחינת המהלך של השיעור. ניסיתי להראות את הדבר הבא. א', שיש תנאי על מנת להתקרב לבית השם. לא כל אחד יכול. אדם צריך להיות שלם במחשבתו, בדיבורו, במעשיו, כדי להעלות בכלל לבית השם, כדי להתקרב לבית השם. ראינו את זה גם במזמור כ"ד, מי יעלה בהר השם, ראינו את זה גם במזמור ט"ו, מי יגור בעולך המשכון בהר קודשך, ששם אמרנו, עיקר הדרישה היא בתחומים שבינו לחברו. באותה המידה, בוודאי ככה, שמי שמקריב קורבן, חייב להיות בדיוק שלם באותן מידות, מפני שעכשיו לא רק שהוא בא לבית השם, אלא הוא עושה מעשה פולחני בבית השם, שזה מה שתובע ממנו. הקרבה הזאת תובעת ממנו את כל המידות המתוקנות הללו. זה שלב ראשון. שאלנו את עצמנו, למה זה? אז אמרנו, כי המקדש הוא מקום של צדק. ודיברנו על זה, הבאנו לכך מספר ראיות. שלושה בתי דינים בירושלים, מיקום הסנהדרין, המקום גורם, 40 שנה קודם חורבן הבית, הסנהדרין גלתה ואי אפשר לדון נפשות. לא במקרה אמרנו, המשפט באחרית הימים הוא יהיה בהר המוריה. להיות שם בירושלים זה יפה ללון שם, כי בבוקר תמיד של בין הארבעים מחפר, ובאחרי הצהריים תמיד של בין הארבעים מחפר. בסופו של דבר, ולכן הכהנים יש להם מימד שהם בעצמם צדק, יש להם בגדי צדק, והם שותפים באופן מלא למשפט ולצדק, הם מייצגים את הדבר הזה. למה זה כך? אמרנו כי הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו הוא צדק, הוא משפט. והבאנו כמה ראיות לדבר הזה. זאת אומרת, יש פה איזשהו היגיון פנימי בין שלושת המרכיבים האלה. עצם בועדו לבית השם שמותנה בזה. דבר שני, מה הזיקה בין הצדק לבין בית השם? ומה הזיקה בין הצדק לבין הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו? עכשיו אני רוצה להוסיף עוד נקודה מהותית אחת. ואני רוצה להראות איך כל מה שדיברנו עד עכשיו נכון לא רק לגבי המקדש, נכון לגבי כל ירושלים. אבל לפני כן כדאי שנקדים משפטים בודדים לגבי המהות של הדבר הזה. אני רוצה להזכיר לכולנו שבפרשיות תרומה ותצווה, בסוף ספר שמות, התורה מצווה לבנות משכן, והקיום של זה בפרשות ויקהל פקודי כידוע, של בניין משכן. יפה. היכן אמורים לשים את המשכן הזה? זה לא כתוב. בפרשת תרומה תצווה ויקהל פקודי, אין על זה מילה וחצי מילה. באה התורה בפרשת ראה ומחדשת חידוש עצום. אני רוצה קצת לחדד את החידוש הזה. והחידוש הוא שהקדוש ברוך הוא בחר במקום. אני אומר מקום, הכוונה מקום פיזי שבו הוא הולך להתגלות. אני חוזר למשפט הזה, הקדוש ברוך הוא בחר במקום מאוד מסוים בנ"צ צדיק שמונה ספרות, ששם הוא רוצה להיות, ששם רוצה להתגלות, ששם יעבדו אותו, ששם יקריבו את הקורבנות, ששם יביאו את המעשרות. עכשיו מי שידייק, לא נאריך בזה כרגע, מי שידייק בפסוקים בפרשת ראה, כידוע יש ביטוי שמופיע בספר דברים כ-20 פעם, המקום אשר יבחר השם. זה מאוד מעניין, לפני שנים
העברתי שיעור כזה בימי העיון, מה כלול במילה מקום? מה זה המקום אשר יבחר השם? האם המקום זה המקדש? האם המקום זה המזבח? קריאה פשוטה בפסוקים מגלה ששם הכתוב מתייחס גם למעשר שני. כלומר, הקדוש ברוך הוא בוחר בעיר על מנת לשכן את שמו שם, לשום את שמו שם. אז הגלגולים של המשכן בארץ ישראל כידוע, גלגל, שילה, נוב, גבעון וירושלים. אבל ודאי שירושלים כלולה בביטוי המקום אשר יבחר השם. כלומר, יש מקום שהקדוש ברוך הוא בחר בעולם לשכן את שמו שם. אם אני אכן מבין כך, ואני מבין כך, זה חידוש עצום. תחשבו, עיר זה מקום של חולין. במחילה מכבודכם, בעיר יש אשפתות, יש לכלוך. עיר זה מקום של חיים. עיר זה לא מקום מקודש. יש מקום בעולם שהקדוש ברוך הוא בחר בו על מנת לשכן את שמו, על מנת לשום את שמו, על מנת להופיע בו. יש מקום של חיים, של חיי חולין, שהקדוש הוא בחר אותו. נון צדיק, הוא בחר אותו. ולכן יש משמעות לעובדה שיש בחירה אלוקית במקום הזה. עכשיו, מה שאני רוצה להראות... השם לא בחר את שילה? זאת סוגיה מרתקת. אני אשמח, אם יהיה זמן לשאלות, בסוף השיעור, בסדר? בחז"ל זה כן. בפסוקים זה ממש לא, בזמן שילה. יש, אני אגיד בקצרה, בתהילים עין ח' בירמיהו, בפרק ז' וכו', יש ביטוי, כן? כי לכו נא אל מקומי אשר בשילה, אשר שיכנתי שמי שם הראשונה. זה לאחר חורבנה. בהגעה לשילה ביהושע פרק י' ח', לא כתוב שום דבר על בחירה אלוקית. לא אורים ותומים, לא שאלה בשם, לא התגלות, לא נבואה, כלום. יהושע ממקם את המשכן בשילה. אבל אני אשמח, אם יהיו שאלות, שנעשה אותן בסוף, אם אני אספיק, בעזרת השם, ובלא נדע. אז אני חוזר לעניין. הסעיף הבא שאני רוצה שנעסוק בו, הפרק הבא, זה להראות באיזה מובן ירושלים, העיר עצמה היא עיר צדק. אני מתחיל בשמות מלכי ירושלים, דבר ידוע ומפורסם. מלך הראשון קוראים לו מלכי צדק, והמלך השני קוראים לו אדוני צדק, והמלך האחרון קוראים לו צדקיהו. צדק זה שם תואר למלכה של ירושלים. מלך, כמו שאנחנו אומרים, פרעו מלך מצרים, נכון? פרעו זה לא שם פרטי, זה שם תואר למלך המצרי. כמו שאנחנו אומרים, אבי מלך, מלך פלישתים, זה שם תואר למלך הפלישתי. צדק בתוך השם של מלך ירושלים, זה שם תואר למלכה של ירושלים. זה מאוד מאוד מעניין ששם התואר הזה הוא צדק. צדק זה שם התואר של מלכה של ירושלים. באמת אומר הרד"ק, תסתכלו בסעיף 5א, אומר הרד"ק, כל מלכי ירושלים היו נקראים בזמן ההוא מלכי צדק או אדוני צדק. כמו שאומרים מלכי צדק מלך שלום ירושלים. כמו שכתוב, והיא בשלם סוכו, ונקרא כך בעבור ירושלים שהוא מקום צדק. יפה. עכשיו תראו, אני רוצה ברשותכם שנדייק כרגע בשני פסוקים בירמיהו. בואו נפתח ברשותכם בירמיהו בפרק כף ג'. בפסוק ה', ירמיהו כף ג' ה', אומר הנביא כך, הנה ימים באים נאום אדוני, והקים אותי לדוד צמח צדיק, ומלך מלך והשכיל, ועשה משפט וצדקה בארץ. בימיו תיוושע יהודה, וישראל ישכון לבטח, וזה שמו אשר יקראו אדוני צדקנו. נכון? זה שם מעניין, נכון? ודאי שכתוב רומז לצדקיהו. השם צדקנו. הרי זה כל כך מעניין, הרי שמו המקורי של צדקיהו היה
מתניה, הוחלף השם שלו לצדקיהו. הנה הכתוב הנביא דורש שהשם של המלך שיעשה צדקה, משפט וצדקה, מימיו יושע יהודה, שמו יקרא השם צדקנו. עכשיו תחזיקו בטובכם את ירמיהו פרק כ"ב, ואני רוצה שנציץ ביחד לירמיהו פרק למד ג'. ירמיהו פרק למד ג', פסוק יוד דלן. יוד דלן. הנה ימים באים נאום אדוני, והקימותי את הדבר הטוב אשר דיברתי על בית ישראל ועל בית יהודה. בימים ההם ובעת ההיא אצמיח לדוד צמח צדקה, ועשה משפט וצדקה בארץ. בימים ההם תיוושע יהודה, וירושלים תשכון לבטח, וזה אשר יקרא לה אדוני צדקנו. וואו. אז ירושלים נקראת השם צדקנו. מלך ירושלים נקרא השם צדקנו. זה לא דבר מדהים? יש זהות בין שם העיר לשם מלכה של העיר, ומה התוכן של הזהות? השם צדקנו. זאת המהות של מלכות ירושלים. המהות של ירושלים היא צדק. זה לא איזה שם טכני, חיצוני, נחמד, שגם קוראים לכך. סעיף הבא רשמתי, וזה נושא לשיעור אחר, אני אגיד אותו בפחות מדקה, שהפגישה של אברהם במלכי צדק, אני מזכיר לכם, ובראשית יוד דלת, אחרי שאברהם חוזר מ... מסע הניצחון נגד המלכים הצפוניים, שם אני מזכיר לכם, אברהם עומד מול מלך סדום ומלך שלם, ושם אברהם בוחר באופן מובהק, אחרי שעצם הרדיפה אחרי המלכים הייתה גם בחינה של צדק, ואז הוא מקבל את מה שנותן לו מלכי צדק, והוא בוחר להתקשר רק עם מלכי צדק ולא עם מלך סדום, כי זה היפוכו של זה. אברהם בוחר בהתקשרות עם מלכי צדק, ולא ברשעתה של סדום. גם שם, אור החיים הקדוש שם, ובראשית י"ד רומז, שכבר מכאן אנחנו מגלים רמז על מידת סדום, כאן, בפרשה הזאת. צד שני, וזה הסעיף הבא, ירושלים היא עיר צדק לעומת סדום, שעיר רשעה. בואו נחזור בטובכם לישעיהו פרק א', וזאת תהיה הכנה ראויה להפטרה שאנחנו הולכים לקרוא בעזרת השם בשבת. אני מתחיל עם פסוק ת' י', ישעיהו פרק א', לולא אדוני צבאות הותיר לנו שריד כמעט, כי סדום היינו לעמורה דמינו. אני ברשותכם מדלג לפסוק כף א', איכה הייתה לזונה קריה נאמנה, מלאתי משפט, צדק ילין בה, ועתה מרצחים, כספיך אל הישגים, סובך מעול במים, שרה איך סוררים, וחברי גננבים, כולו אוהב שוחד ועובדיו שלמונים, יתום לא ישפוטו, ורינמן לא יבוא עליהם, לכן נאום האדון עוני צבאות, אבי ישראל לא ינחם מצרי, וינקמה מאויביי, ואשיב הידי עליי וזצרוב כבור סיגייך, ואסיר הכל בדילייך, ואשיב השופטייך כבראשונה, ויועצייך כבתחילה, אחריכן יקרא לך עיר הצדק, קריה נאמנה, ציון במשפט תיפדה, ושווה בצדקה. כשהכתוב רוצה להגיד לנו, שהנביא רוצה להגיד לנו, שירושלים השחיתה את מעשיה לחלוטין, היא אומרת, כי סדום היינו, לעמורה דמינו. היפוכה של ירושלים היא סדום. סדום אומר הנביא יחזקאל בפרק ט"ז, יד עני ואביון לא החזיקה. סדום זה מקום שבאמת הרשעה היא המהות של המקום. אם זה כך, אז היפוכה של סדום, זאת ירושלים, זה הצדק של ירושלים. מאוד מרתק
הנבואה הראשונה שבה נביא אומר לראשונה, תחרב ירושלים והמקדש, היא נבואת מיכה, בפרק ג', בואו נעיין בה. מיכה, פרק ג', פסוק ט'. שימונה זאת ראשי בית יעקב וקציני בית ישראל, המתעבים משפט, ואת כל הישרה יעקשו, בוני ציון בדמים, וירושלים בעבלה, ראשיה בשוחד ישפוטו, וכהניה במחיר יורו, ונביאיה בכסף יקסומו, ועל אדוני ישנו למור, הלו אדוני בקרבנו לא תבוא עלינו רעה, לכן בגללכם ציון שדה תחרש, וירושלים עיין תהיה, והר הבית לבמות יער. כולנו יודעים, נכון? הגמרא בתענית, על מה חרב הבית? על עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. עכשיו ההנחה היא ששפיכות דמים זה לא, נקרא לזה, עודף צדק בדרך כלל. זה ברור. אבל חז"ל לא ניסחו את העניין חוסר צדק. אם היה זמן, וזה עניין לשיעור אחר, הייתי מנסה להראות איך ישנן סדרה של נבואות שמראות שהיסוד, חוץ מעבודה זרה, גילוי עריות, אגב, בנביאים מוזכרת הרבה פחות, שפיכות דמים מוזכרת, מולך מוזכר, אבל שהיסוד שהוא עומד בתשתית חורבן הבית, זה חוסר צדק. מה אומר עכשיו הנביא? כל זרועות השלטון מושחתות. זה מה שהוא אומר. פעם היו שלטים, אתם זוכרים? מושחתים, נמאסתם. זה מה שאמר פה הנביא מיכה, בלשונו המופלאה. הנביאים, הראשים, הקצינים, הכהנים, כולם מושחתים. אין הצדקה לקיום ירושלים כשכולם מושחתים. מה פירוש? הרי אמרנו, ירושלים, שמה צדק, זה לא דבר טכני. זה לא איזה שם יפה נוסף לעיר. זאת המהות של העיר. כשאין את המהות הזאת, המהות הזאת התפוררה, אין הצדקה גם שתהיה עיר. זה מה שאומר הנביא. אין מקום לזה שירושלים הפסיקה להיות צדק, אין הצדקה שהעירות תתקיים. וזה בדיוק מה שהוא אומר כאן. אין יותר חורבן ירושלים והמקדש, על מה? על זה שאין בצדק. בלשון אחרת, אני רק מנסה להראות שהדבר הזה הוא לכל האורך, אבל אמרתי, אין לי את הזמן להוכיח את זה, אני רק אראה לכם בירמיהו, בפרק כף ב', תסתכלו בטובכם בירמיהו פרק כף ב' בפסוק א', אומר הנביא כך, ירמיהו פרק כף ב', פסוק א', כה אמר אדוני, רד בית מלך יהודה ודיברת שם את הדבר הזה. ואמרת, שמע דבר אדוני מלך יהודה יושב על כיסא דוד, אתה ועבדך ועמך הבאים השרים האלה. כה אמר אדוני, עשו משפט וצדקה, והצילו גזול מיד עשוק, וגר יתום ואלמנה אל תונו, אל תחמוסו, ודם נקי אל תשפחו במקום הזה. כי אם תעשו את הדבר הזה ובאו בשערי הבית הזה מלכים, יושבים לדוד על כיסאו, רוכבים ברכב ובסוסים ובעבדה ועמו, ואם לא תשמעו את הדברים האלה, בנשמתינו אדוני, כי לחורבה יהיה הבית הזה. אז אם אני מבין שהמקדש הוא צדק, שירושלים היא צדק, זה מאוד מובן שבא נביא ואומר, הנה יהיה חורבן, כי אין צדק. מימי, אגב, הנבואת מיכה, שוב, לא נאריך בזה, אבל בשלב הזה אתם צריכים קצת להאמין לי, אבל אתם יכולים מיד לבדוק אותי, שבירמיהו כבב מפורש שנבואת מיכה היא מימי המלך חזקיהו. בימי המלך הצדיק חזקיהו, הנבואה הזאת של מיכה, שחזקיהו היה עסוק ב, הייתי אומר, ב... סידור מחדש של המזרח התיכון, אז בברית עם מצרים ועם ערי
צידון ועם הרי פלשת לעשות ועם בבל נגד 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 אשור, שבנה הוא זה, שבנה לבית הוא זה שמנהל את העיר, ושם יש מציאות של חוסר צדק, ולכן בימיו לראשונה נבואת חורבן על ירושלים והמקדש. הראיתי את הנבואה בירמיהו שמדברת על סוף ימי הבית הראשון, שמשם ועד שם כל הזמן היסוד הזה מופיע. עכשיו, מה שבעצם החוליה הבאה, זה להראות שכמו שהראינו ביחס למקדש, שהמקדש הוא צדק, מפני שהשם צדק ומשפט מכון כיסו, עיר מלכות, בירת ישראל, היא צדק, כי מלכות ישראל, הצדק, אם הייתי אומר בהשאלה לפסוק הקודם, זה מכון הכיסא של מלכות ישראל, זה צדק. בואו נפתח ברשותכם בישעיהו בפרק למד ב'. אומר הנביא, הן לצדק ימלוך מלך ולשרים למשפט יסור. בשביל זה הוא מולך. מלכות זה כלי שלטוני. כשאני שואל את עצמי, מה התוכן הפנימי של הכלי השלטוני הזה? התוכן הוא צדק. אם מלך לא עושה צדק, הוא מועל במלכות שלו, לא בתפקיד כללי. המלכות היא צדק. אם אין צדק, אין מקום למלכות הזאת. תראו את הניסוח המופלא של הרמב״ם בהלכות מלכים, בפרק ד', זה בסעיף 6, בדף. ובכל יהיו מעשיו לשם שמיים, ותהיה מגמתו ומחשבתו להרים דת האמת, ולמלאות העולם צדק, ולשבור זרוע הרשעים, ולהילחם מלחמות השם, שאין ממליכים מלך תחילה, אלא לעשות משפט ומלחמות שנאמר, ושפטנו מלכנו, ויצא לפנינו, ונלחם את מלחמותינו. זה ייעודו של המלך, לעשות צדק. בנבואה המפורסמת, בישעיהו בפרק י' א', אז נחזור לישעיהו פרק י' א', כולנו מכירים אותה, את ההפטרה הזאת, מיום העצמאות. ישעיהו פרק י' א', י' א', אני מתחיל מההתחלה, ויצא חוטר מגזע ישי, ונצר משורשיו יפרה, ונחה עליו רוח אדוני, רוח חוכמה ובינה, רוח עצה וגבורה, רוח דעת ויראת אדוני, ועריכו ביראת אדוני, ולא למראה עיניו ישפוט, לא ישמע אוזניו יוכיח, ושפט בצדק דלים, והוכיח במשול ענבי הארץ, ועיקר הארץ בשבט פיו, וברוח שפתיו ימית רשע, והיה צדק אזור מותניו, והאמונה אזור חלציו. שוב, אתם רואים גם כאן, אצל המלך, שהלבוש הוא צדק. והיה צדק אזור מותניו. והאמונה אזור חלציו. כן? זה תיאור של מלך המשיח. מאוד ייתכן שזה מקור הרמב״ם לניסוח המופלא שהוא ניסח כאן מלכות מלכים. נפתח ברשותכם בתהילים עין ב', תהילים עין ב' פסוק א', לשלמה אלוהים משפטיך למלך תן, וצדקתך לבן מלך, ידין עמך וצדק, ועניך ומשפט, ישאו ערים שלום לעם וגבעות בצדקה, ישפוט עני, יושיע לבני אביון וידכא עושק. זאת ההגדרה של מלכות שלמה, זה ייעודה של מלכות שלמה, למלות העולם צדק. מה אני בא להגיד עכשיו בעצם בפרק הזה? שמלכות הדערה כאין מלכות הדרקיה. הדימוי בין מלך בשר ודם לבין מלך מלכי המלכים הוא לא
סתם איזה אמירה נחמדה, איזה רעיון. זאת אמירה מפורשת. כלומר, אם אני מבין שיעודה של מלכות בשר ודם היא צדק, זה מפני שמלכות מלך המלכים, מלך מלכי המלכים היא צדק. בגלל הסיבה הזאת, המלכות היא צדק. תודה רבה. המלכות הזאת היא צדק. יש דמיון מובנה בין מלכות בשר ודם לבין מלכות השם, כי זה התוכן של המלכות. לכן מלכות הדערה כמלכות הדרכיה. ולכן כשם שבמקדש באופן מובנה יש מוסד שעניינו צדק. ואני אומר צדק זה מעבר לתורה, זה מעבר להוראה, זה מעבר להכרעה הלכתית, שזה דבר עצום בפני עצמו. אבל יש במקום הזה צדק. אותו דבר עיר המלכות חייבת להיות בצדק. כמו שהמקדש שמייצג את מלך מלכי המלכים, שם הצדק מובנה וקשור באופן מהותי על המקום, כך גם בעיר מלכות בשר ודם ירושלים, היסוד של הצדק הוא צריך להיות יסוד מאוד מאוד מרכזי. אני אוסיף עוד פרט אחד, שוב, מקוצר זמן, אני לא אריך בזה, אני רק אציין זאת. כידוע לכם, באופן כללי, ירושלים, בפשטי הפסוקים, נמצאת בנחלת בנימין, נכון? חז"ל, בגמרא ביומא ומגילה, מתארים שישנה רצועה שיוצאת מיהודה ונכנסת לבנימין, והגמרא מתארת איזו חלוקה מאוד מעניינת באזור המקדש. אבל מה אני רוצה לציין בחלוקה הזאת? המיקום של הסנהדרין זה ביהודה. אתם מבינים? הסנהדרין היא במקום של עיר המלכות, של שבט המלכות. זה לא דבר טכני שהסנהדרין בדיוק שם. הסנהדרין שאמורה, כפי שאמרנו, להוציא מן הכוח אל הפועל את המציאות של הצדק, הסנהדרין היא זאת שצריכה להיות דווקא בנחלה של השבט, שכל עניינו הוא מלכות בשר ודם. כי מלכות בשר ודם, המהות שלה, כפי שראינו, היא צדק. יפה. אז בינתיים, מה שהספקנו לראות, לפי הסדר, זה שיש תנאי לבוא למקדש, זה צדק. כי המקדש הוא צדק. כי הקדוש ברוך הוא צדק. גם ירושלים היא צדק, מפני שיהודו של מלך בשר ודם הוא צדק. עכשיו, כדי להשלים את העניין, בואו ננסה לחשוב מהו אכן צדק. מה זה צדק? מה פירוש הדבר הזה צדק? אומרת הגמרא בבבא מציעא, אני עכשיו בסעיף 7א בדף המקורות. אומרת הגמרא מציעא ככה, דאמר רבי יוחנן, לא חרבה ירושלים, אלא על שדנו בה דין תורה. אני רואה שפה יש עוד הרבה פנים מחייכות בשלב הזה של ה... מה הולך פה? לא הבנתי. מה שכתוב בשולחן ערוך, במשנה ברורה, זה מה שעשו. על זה חרבה ירושלים. שעשו מה שכתוב בשולחן ערוך. זה מה שכתוב פה. אלא על שלא חרבה... הסיבה היחידה שחרבה ירושלים, על שדנו בה דין תורה. עשו מה שכתוב. על זה חרבה ירושלים. גבד, מה הולך פה? אומרת הגמרא, מתקנת. אלא אימה, אולי שהעמידו דיניהם על דין תורה ולא עבדו, לא עשו לפנים משורת הדין. זאת אומרת שמה? זאת אומרת, כל מה שדיברנו עכשיו על צדק זה לפנים משורת הדין. על זה חרבה ירושלים, שדנו בה דין תורה, שעשו מה שכתוב בשולחן ערוך. על זה חרבה ירושלים. על זה שלא דנו בה לפנים משורת הדין. זאת סיבת חורבנה לפי רבי יוחנן. למה חרבה ירושלים? כי לא נהגו בה לפנים משורת הדין. אומרת הגמרא בשבת בדף קי"ט, מה רבה? לא חרבה ירושלים בשביל שפסקו ממנה אנשי אמנה, שנאמר
שוטטו בחוצות ירושלים, וראונה, עודו ויקשו בחובותיהם, תמצאו איש, עושה משפט, מבקש אמונה ואסלח לה. איני ואמר רב קטינה, אפילו בשעת כישלה של ירושלים, לא פסקו ממנה אנשי המנה. אז לפי רבה, למה חווה ירושלים? כי אין מי שעושה משפט ומבקש אמונה. אז אומנם רב קטינה חולק, אבל זו דעתו של רבה. בא המלבים ואומר את הדבר הבא. והוא ממש עקבי בדעתו. צדק, זה בסעיף ג', כן? צדק, מה שיעשה לפנים משורת הדין. משפט, שורת הדין. אגב, ניסיתם לחשוב על זה שכמובן, כן, אני לא מחדש בזה כלום. אני בכלל לא מחדש כלום, אבל אני ודאי בדבר הזה. צדק וצדקה, נכון? זה לא רק במקרה אותו שורש. כן, זה מאוד מובן לפי מה שדיברנו. אומר המלבי, אני ממשיך בציטוט הבא, צדק ממוצע בין המשפט והחסד, שהוא מורכב משניהם. החסד שיעשה השם עם עמו יהיה מיוסד על הצדק של המעשה. זאת הגדרה מרתקת, יש מקום הרבה לדון בזה, נכון? יש בקצה אחד משפט, בקצה השני חסד, ובאמצע צדק. צדק זה בין חסד לבין משפט. יפה. ובסוף הוא אומר, וצדק הוא מה שייתה מן קו המשפט אל חוקי הצדק. להשקיף על העניין והנידונים, וילך לפנים משורת הדין לפי העת והמקום והיושר. מעניין, נכון? יתה מקו המשפט. צדק, אבל זה לא תרתי דסתרי, שהוא נוטה מקו המשפט. מדוע? כי לפי תפיסת המלבי, המשפט הוא הדין. אז הוא נוטה, הוא לא בדין. הוא מעבר לדין, הוא מלפנים משורת הדין. כי זה בהגדרתו צדק. אני מזכיר את הדרשה המופלאה של חז"ל שאומרים, בצדק תשפוט עמיתך. מה חז"ל אומרים? אחת האפשרויות, הווה דן את כל האדם. לא הבנתי, לדון לכף זכות זה צדק? על פי מה שלמדנו זה צדק. לדון את כל האדם לכף זכות זה צדק. כי לפי ההגדרה הזאת שלמדנו, צדק זה לפנים משורת הדין. תראו, יש דיון מרתק בראשונים, מה פירוש לדון לקו זכות? האם כל מקרה של ספק, אתה אומר, מה שאני רואה אני לא יודע, אז אני אדע אותו לטובה? או, למשל הרמב״ם אומר, ראית אדם רשע, ראית מקרה מסופק, תדע לך שהמקרה הזה, מה שהוא עשה, לא טוב. ראית אדם צדיק, ראית משהו מסופק, תדע מה שהוא עשה, זה טוב. אז אני אומר, זה מורכב. אני רק אומר, זה מאוד מעניין את הדרשה הזאת. בצדק תשפוט עמיתך, והבדן את כל האדם לקו זכות. אני רוצה לסיים את השיעור בימים אלה של חודש אב. מי שבאמת חסר לו מקדש, צריך לשאול את עצמו, וכמה טוב שאני עושה זה בעזרת מיקרופון, אז אני ראשון ששומע, כמה עניין הצדק, שהוא לפנים משורת הדין, כמה הדבר הזה הוא קיים, נוכח בחיים שלנו, הפרטיים, הציבוריים, לדון לקו זכות. תראו, אנחנו אומרים כל יום, אשיבה שופטנו כבראשונה, ויועצנו כבתחילה, ואסר ממנו יגון והנחה, ומלוך עלינו מהרה, אתה השם לבדך, בחסד וברחמים, בצדק ובמשפט, ברוך אתה השם מלך, אוהב צדקה ומשפט. מה אנחנו מתכוונים בתפילה הזאת? כלומר, קודם כל, כמה התפילה הזאת, הקטע הזה, כמה יקר לנו, כמה אנחנו מבינים, כמה באמת מתגעגעים לסנהדרין. עכשיו אני רוצה להגיד ביושר, סנהדרין זה, אין שום תעודת ביטוח. מאוד ייתכן שסנהדרין בסוף בית שני הייתה מושחתת. אני לא באתי להגיד, הדגם הוא זה. אני אומר, הדגם שהתורה מציבה, הדגם שהכהנים
אלה שעובדים את השם בעבודה, נקרא לזה הדתית ביותר, הם אלה שגם עושים משפט, וצריכים לדון לפנים משורת הדין. זאת אומרת, זאת בעצם התביעה. אם נחשוב לרגע על נושאים ציבוריים, אני אביא כאן מספר דוגמאות, אבל אני חושב שהדברים הם רבים מאוד. למשל, על עובדי קבלן כדוגמה בחיים שלנו. למשל, על ילדים מוכים בחיים שלנו. למשל, מסורבות גט בחיים שלנו. למשל, מקומות חניה לנכים שלפעמים תופסים אותם בזמן כזה או אחר. איפה בחיים שלנו מופיע הצדק? אני לא רוצה לדון כרגע באיך נראה מושג הצדק בבתי המשפט. מלמעלה עד למטה, פעמים. מבה הוא נובע. אבל אני אומר, יש לנו מה להתגעגע. יש לנו מה לחשוף למציאות שיהיה בית דין עליון שמה שמנחה אותו זה שהוא מביא את דבר השם בעולם. הוא צמוד למקדש על מנת שהצדק יופיע בתוך המציאות. אני מאמין באמונה שלמה שהדבר הזה קודם כל תלוי בנו. יהי רצון שנהיה ראויים. שלום, שלום.